אז היי, ברוכים הבאים לבטר סופטוור דיזיין ויט מיינד מאפס. אני רינה ואני מפתחת פול סטק עוד לפני שזה היה מיינסטרים, ובשנה האחרונה, פחות יומיים, אני עובדת בדרופבוקס. אבל הדבר הכי חשוב שאני רוצה שתיקחו מהשקף הזה, זה תעקבו אחריי בטוויטר, כי אני ממש ממש אוהבת לייקים. לפני כמה שנים הייתי בסיטואציה שבטח מוכרת לרובכם. קיבלתי דרישות עמומות לפיצ'ר סופר מורכב וחשוב, שנוגע בערך בכל הקוד של המערכת, והיה צריך להיות מוכן אתמול. פתחתי מסמך דיזיין, ישבתי מול המסך עם מבט מזוגג, וניסיתי להוציא את כל המחשבות שהתרוצצו לי בראש. כל פעם שכתבתי משהו אחד, קפץ לי נושא אחר שקשור כזה חצי קשור, ואולי כן רלוונטי ואולי לא רלוונטי, וגללתי למעלה במסמך ולמטה במסמך, ובאופן כללי לא התקדמתי לשום מקום. דיזיין זה קשה. כמה קשה? 4 מיליארד תוצאות בגוגל, 50,000 תוצאות באמזון ספרים, אלפי אנשים שבאו להרצאה שלי, ככה קשה. וטוב שכך, בשביל זה משלמים לנו. דיזיין זה לא רק קשה, זה גם תהליך יצירתי. זה נכון שכולנו באים עם ארגז כלים של דיזיין פאטרנס, טכנולוגיות ופרדיגמות, אבל בסוף כשאנחנו עומדים מול בעיה, שהייתה צריכה להיות מוכנה אתמול, אין הוראות ואין מתכון. אנחנו צריכים לחשוב שזה קשה. במקום הזה, בין הידע והכלים שיש לנו בראש, לבין תהליך שבסופו אפשר להתחיל לכתוב קוד, שם יושב המיינד מאפ. אז מה זה מיינד מאפ? אל תנסו לקרוא את זה, זאת ההגדרה מוויקיפדיה. אני יודעת מה זה מיינד מאפ ולא הצלחתי להבין מה כתוב פה. זה מיינד מאפ. בגדול, לוקחים נושא מסוים, כותבים אותו במרכז המפה ומתחילים לזרוק רעיונות ואסוציאציות, כשכל נושא מתפצל לתתי נושאים ומקבלים משהו שנראה ככה. באופן מסורתי, כל נושא מקבל צבע משלו, ובסוף אנחנו מקבלים איזושהי מפה ויזואלית וצבעונית של המחשבות שלנו. אני חשפתי לכלי הזה בתור כלי לניהול משימות, כמו שאתם רואים יש לי הרבה מאוד משימות, אבל אז כשישבתי מול המסך עם המבט המזוגג, זה התחבר לי בדיוק למה שהייתי צריכה באותו רגע. זה קצת קשה להבין את זה באוויר, אז אנחנו נצלול מיד לדוגמה. Let's design Google. לא, לא באמת. אני החלטתי שאני לא רוצה לעשות דוגמה גנרית של רעיונות עבודה, אלא להציג לכם איזושהי דוגמה שמבוססת באופן רופף מאוד על מקרה אמיתי. אני חושבת שזה יותר מעניין ככה, אני מקווה שתסכימו איתי, אם לא, טענות למארגני הכנס. ברוכים הבאים לחנות הגלידה של גלי. גלי אשת עסקים ממולחת וחנות הגלידה שלה מצליחה להפליא. יום אחד היא מקבלת טלפון מהרואה חשבון של הרובן, ורובן אומר לה בלה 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 דיווח, בלה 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 התחייבויות, בלה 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 ספקים. אני מניחה שהוא אמר משהו הגיוני, אבל ככה זה נשמע לרובנו כשרואי חשבון מדברים. אנחנו מתכנתים, אנחנו לא יודעים איך זה לדבר כל היום בז'רגון שאף אחד לא מכיר, נכון? לשאלה הזאת יש רק תשובה אחת נכונה. אבל גלי לא צריכה מגרשי שדים, היא צריכה פיתוח. אז גלי מתקשרת אליי ואומרת לי, רינה, רובן התקשר אליי והוא אמר לי בלה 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 בלה, אבל נראה לי שכדי לדווח לרשויות, אני צריכה לדעת בכל רגע נתון כמה גלידה אני חייבת ללקוחות שלי. זאת אומרת שאם לקוח שילם לי הגלידה אבל עדיין לא אכל אותה, אני צריכה לדעת כמה אני חייבת לו בכמות וגם כמה היא שווה. אני צריכה שהמערכת שלי תתמוך בזה, וכמובן שהיא לא תומכת. ואם אפשר שזה יהיה אתמול? אז בואו נראה במה המערכת של גלי כן תומכת. כרגע יש לה במערכת טבלה אחת שמנהלת את כל הרכישות ואת כל הצריכות של הגלידה. יש לו 3 סוגי לקוחות. לקוח ראשון, לקוח חד פעמי. הוא נכנס לחנות, קונה גלידה, רשומה בפלוס עם סכום, ומיד אחריה רשומה במינוס ללא סכום, שזה אומר שהוא אכל את הגלידה שלו. לקוח מסוג שני, הוא קונה כרטיסייה. לדוגמה כאן, הלקוח הזה קנה כרטיסייה עבור 10 גלידות ב-110 שקלים, ואחר כך עם הזמן הוא צורך את הגלידות האלה אחת אחת, כשכל רשומה כזאת מייצגת ניקוב. לקוח מסוג שלישי הוא לקוח גדול, לקוח כמו עסק או נגיד בנות גילמור, שצורכים גלידה בכמויות. הם קונים מנוי גלידות ומקבלים אספקה שוטפת במשך תקופה מסוימת. כאן לא מצוין כמות מסוימת של גלידות, אלא פשוט סכום ופרטי העסקה כתובים בטקסט. זה תכנון טוב.
אוקיי, אז מה זה בעצם חוב גלידה? איך אנחנו מחשבים אותו? בואו ניקח את הדוגמה של הלקוח הקודם שקנה 10 גלידות. כל גלידה שלו שווה 11 שקל. נגיד שהוא צרח 6 מתוכן, נשארנו עם 4 גלידות כפול 11 שקל, שזה 44. נסתכל על לקוח גדול. לקוח כזה למשל קנה 3 חודשים של גלידה נגיד בטעם פיסטוק ב-12,000 שקל. בוא הבדיחה הזאת עברה לכם מעל הראש, אה? כל חודש שווה 4,000 שקל. עברו חודשיים מאז ההזמנה, נשארנו עם חודש אחד של גלידה, בערך של 4,000 שקל. זה פשוט, נכון? יש לנו טבלה אחת, עושים איזה סלקט, סאם, גרופ ביי, ויש לנו את התוצאה. זהו שלא. דאטה אמיתי אף פעם לא נראה ככה. דאטה אמיתי לא מתנהג יפה. בואו נסתכל רגע על הלקוח הזה שהתחלנו איתו, שבמקור הוא קנה 10 גלידות ו-10 שקלים. שתי גלידות האלה מאוד נחמדות, עשינו את החישוב הקודם וראינו שכל אחת שווה 11 שקל. באמצע אפריל היה ללקוח הזה יום הולדת. הוא קיבל מגלי בונוס גלידה בחינם. בסוף אפריל גלי יצא עם באמת מבצע מטורף, שבו היא נתנה ללקוחות שלה 10 גלידות ב-80 שקלים. הגלידה הזאת, כמה היא שווה? היא שייכת לעסקה המקורית והיא שווה 11 שקל? אולי היא הגלידת בונוס והיא לא שווה כלום? או אולי היא שייכת לעסקה הזאת של ה-80 שקלים והיא שווה 8 שקלים? אני לא יודעת. מישהו פה יודע? והלקוחות האלה, הלקוחות הגדולים, בכלל, יש לי סכום ויש לי טקסט. אין לי שום מידע ושום נתון שאני יכולה לשלוף ממנו את הדברים שאני צריכה לדעת. אז מה הדבר הראשון שאני צריכה לעשות? מי האידיוט שמימש ככה את המערכת? תם הטקס. עכשיו, תראו, סיפרתי לכם קודם שזה מבוסס ככה באופן רופף על מקרה אמיתי, כי אני אף פעם לא עבדתי בחנות גלידה, Life Goals, אבל בחיים האמיתיים עבדתי בחברה שנמכרה לתאגיד ענק בינלאומי, והיה צריך לקחת מערכת שמגלגלת מיליונים, וצברה במהלך השנים עשרות אם לא מאות אנומליות. בסוף היה גם איזה כמה שלושה לקוחות שלא הצלחתי בכלל לפתור את הספגטי שנהיה שם, והכל היה מלא בבונוסים וחיובים אקראיים, ובסוף הייתי צריכה להפוך את זה לדיווח חשמונאי בדויק, ואני מתתי מפחד. זה כאילו מוות, זאת אומרת מיסים, לא מתעסקים עם הדברים האלה, רציתי לוודא שהכל פרפקט, שאני לא מפספסת שום דבר. אז איפה היינו? בגלידה. ומיינד מפס, זה הנושא של ההרצאה, אז בואו ניכנס לזה. הרעיון של המיינד מפ הוא בעצם לקחת את כל המחשבות שלנו ולבנות אותם בשלבים. ככה שאנחנו זורקים את כל הרעיונות שלנו החוצה ומגיעים בסוף לאיזושהי מפה של דברים שרלוונטיים לתכנון שלנו. הדבר הראשון שעושים הוא לשים במרכז המפה את הנושא שאנחנו הולכים להתעסק בו. אני אוהבת לעבוד עם לוח מחיק כי אתם תראו שצריך לעשות מחיקות. הדבר הראשון שעולה לי לראש הוא בעצם שאני עובדת עם שלושה סוגי לקוחות. אז זה מה שאני זורקת על המפה. יש לי סוג של לקוחות, שלושה סוגים, לקוח חד פעמי, לקוח שקנה כרטיסייה ולקוח גדול. מה אני רוצה לעשות איתם? לחשב את חוב הגלידה שלהם. סוג הלקוח הראשון הוא חד פעמי, אין לו חוב גלידה אף פעם. הוא נכנס, הוא אכל, הוא סיים, נגמר. סוג הלקוח השני הוא לקוח שקנה כרטיסייה. ראינו, החישוב הזה מאוד מאוד פשוט, יש לנו עסקה, כל גלידה שווה סכום מסוים, היתרה של הניקובים כפול סכום הגלידה, זה החישוב שלנו הכי קל. לקוחות גדולים מחושבים בצורה שונה, כי הם קונים לתקופה. אנחנו בעצם לוקחים את הסכום ששולם כפול תקופת העסקה, ומחלקים במספר הימים. ואז אנחנו רואים כמה ימים עברו, וזה בעצם החוב. נכון שזה נחמד אם הייתי יכולה לעצור פה? היה לכם הרבה זמן להגיע לארוחת צהריים? אבל אם זה כל מה שהיה צריך לעשות, לא היינו צריכים כלים מתוחכמים בשביל לעשות דיזיין, גם לא היו צריכים מתכנתים, כי זה הכי קל בעולם. מקרי קצה הם חיינו. אז בואו נחשוב על שינויים שיכולים להיות. איזה סוגי שינויים יכולים להיות?
יכול להיות לנו החזרים, טעויות, ביטולים, ומתי הדברים האלה יקרו? הם יכולים לקרות לפני שאכלו את הגלידה, אחרי שאכלו את הגלידה, לפני סוף החודש או תקופת הדיווח, אחרי סוף החודש, זה משנה? לא יודעת? זה קשור לזה? יכול להיות. חשבתי על זה בהקשר הזה, אז שישאר כאן. לא הכל חייב להתאים בול. אני לא תמיד יודעת מראש מה בדיוק יתקשר לאיפה. זה חלק מהכוח של הכלי הזה. זאת אומרת, אני לא יושבת מול מסמך לינארי וחייבת שהכל יתאים לי בדיוק עכשיו. אני זורקת את הכל החוצה ורואה מה קורה. זה לא פוגם בתהליך והכל רשום. אוקיי, הדבר הבא שאני חושבת עליו הוא נושא של מעקב ודיווח. אני צריכה לא רק לצבור את הנתונים במערכת, אלא גם לדווח אותם החוצה. ואני חייבת שהכל יהיה סופר מדויק. ולכן אני צריכה תהליך של וריפיקציה. גם בתהליך של הדוחות עצמו יש לי כל מיני שיקולים, אני יכולה לחשוב על אם אני רוצה לחשב את כל הדברים האלה מראש, או on demand. לא יודעת עדיין. עכשיו אני נזכרת שפעם עשיתי קורס בחשמונאות. אני קצת מדחיקה את זה, אבל אני זוכרת שהיה שם איזה משהו על זה שצריך לחשב את העסקאות בסדר מסוים. אפשר או לקחת תמיד את העסקה המוקדמת, שזה פיפו, או את העסקה המאוחרת מהם, שזה ליפו, ואני לא יודעת להחליט מה הדרך הנכונה לחשב את זה מבחינה חשבונאית. אני צריכה לדבר עם רובן ולשאול אותו. אז אני לא מקבלת את ההחלטה עכשיו. אני כותבת איזשהו קו מקווקו וסימן שאלה, שזה מסמן לי שיש לי החלטה שאני צריכה לקבל אחר כך. לא חייבים לקבל את כל ההחלטות עכשיו. בשלב הזה אנחנו מוציאים את הכל החוצה. יש עוד זמן לחקור ולברר. העיקר שהכל רשום. וואי, פתאום נזכרתי שאני צריכה לטפל במיגרציה ובבקפיל של נתונים שלא קיימים לי במערכת, ולהמיר טקסט לנתונים שאפשר לעבוד איתם, זה עושה לי כאב ראש, ובכלל לא בא לי לחשוב על זה עכשיו. אבל אני גם לא רוצה לשכוח, נכון? כי זה די חשוב. אז אני רושמת את הכל, ואני יודעת שאני לא יכולה לשכוח. אוקיי, רגע. לא סיימנו לטפל בנושא של השינויים. מה אני עושה עם כל השינויים האלה? צריך לחשב אותם איכשהו, ושהחישוב יהיה קשור גם לסוג הלקוח. אז החזרים. אני צריכה לחשב אותם עבור לקוח חד פעמי, עבור לקוח שקנה כרטיסייה, ועבור לקוח גדול. טעויות, אני צריכה לחשב עבור לקוח חד פעמי, עבור לקוח שקנה כרטיסייה, ולקוח גדול. וביטולים, זה אותו דבר. משהו כאן לא ממש זורם לי, נכון. אני רואה שיש פה חזרתיות בנושא של הלקוח, סוג הלקוח, לקוח חד פעמי, כרטיסייה וגדול. עכשיו, כשהכנתי את ההרצאה הזאת, שאלו אותי כמה אנשים, מה בעצם הבעיה פה? והתשובה הראשונה שלי הייתה כזה, לא יודעת, ככה נראה לי, אבל אני מבינה שזאת לא תשובה כל כך טובה, במיוחד לא כשאני עומדת בפני כל כך הרבה אנשים. אז חפרתי בזה קצת יותר לעומק, והגעתי למסקנה שבעצם האינטואיציה הזאת מבוססת על מה שאנחנו מכירים מתכנון ופיתוח של מערכות מורכבות. כשאנחנו רואים חזרתיות בקוד, זה סימן שהאבסטרקציה שלנו לא נכונה. משהו שם חוזר על עצמו וצריך להיות מועבר החוצה. אז זה בעצם מה שאני עושה כאן, אני עושה ריפקטור למיינדמאפ. אני מסתכלת ומחפשת מה האבסטרקציה שמתאימה לי לסיטואציה. אז האבסטרקציה שאני החלטתי עליה כאן היא להוציא את סוג הלקוח להיות סוג של מטה דאטה. אני רושמת את זה למעלה בצד, ובעצם אני מוציאה את זה מהמיינדמאפ. הנה, העלמתי את זה מהמיינדמאפ. עכשיו אני לא מתעסקת בסוג הלקוח, אני מתעסקת בסוג החישוב. אז יש לי את המקרה של אין לי חוב לעולם, ובצד אני כותבת בקטן שזה one time. כנה לגבי סוגי החישובים האחרים, אני רוצה שיהיה לי קונטקסט, אבל אני לא רוצה שזה יהיה הנושא המרכזי. עכשיו אני מסתכלת, חוזרת לסוגי השינויים, ואני אומרת, רגע, גם פה יש לי בעיה באבסטרקציה. החזרים, טעויות וביטולים, זה לא כזה שונה אחד מהשני. מה שמשנה לי זה איך אני מחשבת את החובות. אז אם אני צריכה להחזיר כסף, אני אחזיר. אם אני צריכה לחשב משהו מחדש, אני אחשב. ואם אני צריכה לתקן משהו בדוחות, אני אתקן. אז גם פה אני עושה ריפקטור לאזור הזה של המפה, ובעצם אני מדברת על החזרים באופן כללי.
החזר, במידה שזה לקוח חד פעמי, אין החזרים, אכל, שילם, נגמר. במקרה של לקוח גדול או לקוח שקנה כרטיסייה, יש לי כאן משהו להחזיר לו, אני עוד חייבת לו גלידה, ולכן אם קורה איזשהו משהו, אני צריכה לחשב מחדש ולהחזיר לו את ההפרש. אם כל הסיפור הזה קרה אחרי שכבר דיווחתי לרואה חשבון, אני צריכה להסין איזושהי רשומת תיקון לדוחות. אפשר להוסיף עוד המון המון שיקולים לדיזיין, סקייל, דאטאבייס, ממשק עם מערכות אחרות, כל הדברים האלה סופר חשובים, אבל נראה לי שאפשר להפסיק כאן. עם הזמן אתם תראו שיש שיקולים שחוזרים בכל התכנונים שלכם, ופשוט תדעו להכניס אותם מראש. אז אמרתי זהו, אבל איך ידעתי שזהו? אז תדמיינו סיר של פופקורן. כשהפיצוצים או רעיונות מתחילים להתמעט, זה הזמן לחבות את האש ולעבור לשלב הבא. מה השלב הבא? יש לנו מפה יפה, באמת, צבעונית וכיפית. אם אני אלך עם זה לדיזיין ריוויו או למנהלת שלי, אני אתקל בהרמת גבה במקרה הטוב ובמאסר עולם בג'ירה במקרה הרע. השלב הזה באמת נועד לזרוק את כל המחשבות שלנו החוצה ולא לעשות עבודה שהיא, בוא נגיד, מסודרת. אז את כל הדבר הזה, התהליך היצירתי שעשינו עד עכשיו, אנחנו צריכים להפוך למסמך מסודר שאפשר לעבוד איתו. אז בואו נעשה את זה. אני אוהבת להשאיר את המיינדמפ פתוח לפניי כשאני עובדת על הטקסט-ספק שלי, משתי סיבות. הראשונה היא שזה תמיד משאיר לי את התמונה הגדולה מול הפנים. אז אני כל הזמן רואה את כל הדברים האלה שאני לא אשכח וכו'. הסיבה השנייה היא שאם יש את איזה פופקורנים שלא התפוצצו, אז אני לא רוצה שהם יפריעו לי כשאני כותבת את הטקסט-ספק. אם פתאום עולה לי עוד איזשהו רעיון, אני רוצה שיהיה לי מקום לזרוק אותו. כשהמיינדמפ פתוח לפניי, אני יכולה להמשיך לזרוק אותו לשם בלי שהוא יפריע לי. אז בואו נתחיל לכתוב את הטקסט-ספק המדהים שלי על הגלידה. תכלס, את השקף הזה לא הייתי צריכה, אבל היה לי מאוד מאוד קשה לעמוד בפני המשחק מילים הזה של הסקופ והסקופ. אני ממש מתנצלת. אפשר להמשיך. זוכרים שכתבתי את הסוגי לקוחות במקרא מפה? אז הנה, הם רשומים פה בצד. זה הכי מילון מונחים. זה מה שנותן את הקונטקסט למי שקורא את הטקסט-ספק. אז זה הופך אצלי למילון מונחים, שבו אני מסבירה מהו לקוח חד פעמי, מהו לקוח כרטיסייה, מהו לקוח גדול. אתם כבר שמעתם את זה, זה 5 פעמים, אז אני אדלג על החלק הזה. זה די ברור שהנושא הראשון שצריך להיות בטקסט-ספק הוא נושא של חישוב חוב הגלידה, כי זה בעצם כל המהות וכל שאר הנושאים מתבססים עליו. אז אני בעצם מסמנת את האזור הזה, לוקחת את הנושא המרכזי, את הענפים שמתפצלים ממנו, וזה הופך לכותרת, תתי כותרות, בולטים, פסקאות, ופה אנחנו מתחילים לפתח ובעצם לחקור את כל מה שבאמת צריך להיות כתוב בטקסט-ספק. Okay, כאן לא כתבתי את הכל, טקסט, יש גבול לכמה שאני יכולה לכתוב קטן. הנושא הבא שאני רוצה להתעסק בו הוא הנושא של הפיפו והליפו, אני מרימה טלפון לרובן, אני מקבלת ממנו את ההוראות, והוא אומר לי שאנחנו עובדים בשיטת פיפו, כי אנחנו לא רוצים שיהיה מצב שבו עסקאות נשארות במערכת יותר מדי זמן. אז אני כותבת את כל הדבר הזה, וכך הלאה, כל פעם אני בוחרת את הנושא הבא שנראה לי מתאים, ומפתחת אותו לכותרות, תתי כותרות, חוקרת מה שצריך לחקור, מבררת מה שצריך לברר, וכותבת את הטקסט-ספק המדהים שלי. עכשיו אפשר לפרוט למשימות ולהתחיל לעבוד. אז מחר בבוקר, כשאתם נזכרים בטכניקה המדהימה שלי ומתחילים לעבוד, איך בעצם אתם ניגשים לזה? הדבר הראשון, לבחור כלי. תכלס, יש בגוגל מלא כלים. ראיתי, לדעתי זה אוברקיל, ממש אין שום צורך בזה. בשביל המצגת הזאת אני השתמשתי באייפד ועיפרון, והתלהבתי מזה הרבה יותר מדי, אבל לגמרי אפשר להשתמש בלוח מחיק או דף או הצורות בפאורפוינט. ממש הנושא הוא לא להתעסק בכלי, אלא באמת לאפשר למחשבות שלכם לזרום. השלב השני הוא להוציא את כל המחשבות החוצה. זה השלב שבו אנחנו לא עוצרים, אין לנו חוקים, אין לנו מגבלות, אנחנו רושמים הכל, לא הכל חייב להתאים, אפשר לקבל החלטות אחר כך,
העיקר שהכל רשום כדי שלא נשכח שום דבר. הכלי הזה של המיינד מפ הוא כלי די מבולגן, כי המחשבות שלנו לא כל כך מאורגנות, וכשאנחנו מוצאים אותם החוצה, זה ככה זה נראה. אז פה זה השלב שבו אנחנו צריכים לארגן את הבלגן, ולעשות את התהליך הזה של הריפקטור, שבסופו אנחנו נשארים במפה אלגנטית, שבאמת עוזרת לנו לבנות את הטק ספק. כאן זה השלב שאנחנו נוכל לראות את כל השיקולים שהם חוצי מערכות, שלא השתלבו בדיוק בטק ספק רגיל, ובעצם מאפשרים לנו לעשות את השלב הבא שמוביל לטק ספק. אנחנו לוקחים כל נושא מרכזי בטק ספק, הופכים אותו לכותרת, את כל התתי כותרות, מפתחים, חוקרים, ואפשר כבר להתחיל לתכנן את הפיתוח של הפיצ'ר ולפרוט למשימות. אם תחליטו להשתמש במיינד מפס, אני מאוד אשמח לשמוע על החוויה שלכם. זה ההנדל שלי בכל הרשתות החברתיות בערך, חוץ מפינטרסט נראה לי, ואני ממש ממש אשמח אם תשתפו אותי בחוויות. ואני גם כאן אחר כך לענות על שאלות.